אמנון יצחק רוצה לגייס ממאמיניו 1,000,000 ש"ח, אז אמנון החל בקמפיין, הוא מבטיח למי שיצליח להתרים 120,000 ש"ח, טיסה חינם לפולין או מרוקו, כמובן בלי בן או בת הזוג. אמנון רוצה שכל מתרים יתרים 33 הוראות קבע. השאלה למה אמנון מחלק את הסכום ב-33. הרי 120,000 לחלק ל-33 יוצא 3,636.36, כלומר לא מתחלק, אז למה אמנון לא בחר סכום שכן מתחלק? האם זה בגלל שאשתו מרוויחה לפי ויקיפדיה בארגון שופר 33,000 ש"ח? האם זה קשור לעובדה שבאתר שופר הורידו את הסרטונים של וירוס טיווי, מסרטון 33 ועד סרטון 147 כמינין אמנון? האם ללוגו של שופר שמורכב מ3 שישיות יש קשר? האם לפירמידה בסרטון התרמה ליד הראש של אמנון יש קשר? האם ללוגו של החברה שאמנון פתח שמורכב מהאותיות ביבי יש קשר? אמנון יצחק, האם אתה אני בונה חופשי?